בדקות הקרובות זה לנסות לשאול כמה שאלות על הסרט כמכלול. דומני שהשאלה הראשונה שאפשר לשאול על הסרט הזה, והתשובה לזה היא לגמרי לא מובנת מאליה, היא על מה הסרט? על מה הסרט? התשובה בפשט היא מאוד טובה. שבע נשים מדברות על הבשורה, על טקסטים מסוימים בכתבי הקודש. מדברות על הטקסטים האלה, כאשר נורית לפעמים נותנת לקולות של האחת לחלחל לתוך הקול של האחרת, כך שלמרות שהבשורה נאמרת ליחידה, יש לנו מעין תהילת בשורה או תהילת בשורות, בלשון רבים. קהילה שכל הנשים שמדברות ומשתתפות בה ניזונה מסיפורי היסוד האלה באופן מאוד מאוד חזק וויטלי. זה לא שסיפורי היסוד שכולנו קראנו, רובם לפחות, נמצאים באופן פסיבי בתוך ההוויה שלהן. הן חוות את זה בצורה עזה, נענות, כאילו מניחות לסיפורים האלה לפקוד אותן, הן מניחות לעצמן להתעבר מהן באיזשהו אופן, הייתי אומרת, סוג של היענות, ללא אירוניה, ללא ספקנות, איזה סוג של אפירמציה או הסכמה לסיפורים עצמם, מה שלובש אולי אחד הביטויים היפים, בתוך האופן שבו רוב הנשים, אני חושב שחביבה פדיה היחידה שלא נותנת מדרש של השם שלה, אבל רוב הנשים מדברות על השם שלהם, השם שניתן להם, השם שבו מקופל הגורל שלהם, בשעה שהשם הזה לא מוצא חן ביניהם, או שיש להם איזה בעיה איתו, אז גם ברגע מסוים, כמו שרה שטרנג, היא גם תשנה את השם, בשינוי השם, שינוי הגורל, היא גם תעשה איזה שינוי בסדר, לא רק הסימבולי, אלא גם בסדר הממשי שבו היא חיה. אז כל זה ברמת הפשט. על זה הסרט, ובכל זאת על מה הסרט הזה מוסד. התחילה אני רוצה להגיד על מה הסרט הזה הוא לא, זה יכול להטעות, לדעתי כמובן. הסרט הזה הוא לא על אימהות, הוא לא על אימהות. יש ילדים שנראים, הילדים לא נראים כמובן בציורים של הבשורה, הילדות נראית בכל הרגעים היפהפיים של הרטרוספקטיבה, שנורית עושה לכל הנשים האלה, אני אומר לו זה מילה בהמשך, הילדות נראית, חלק מהנשים בוחרות להראות את עצמן עם האימהות שלהם, אבל לא כולן. מי שעושה זאת בשכיחות הכי גדולה, ואולי לא בכדי, היא מריגו טרון, עם הסיפור המדהים שלה, שככה שתול בלב הסרט. הסרט אני גם אליו אומר דברים בהמשך. אל תדאגו, ההמשך זה רק בשביל עצמי, כי יש דקות ספורות, אני מבטיחה לכם. אז הנשים מדברות, הן לא מדברות על הילדים שלהן, זאת אומרת, אנחנו אין לנו מושג אם לנשים עצמם הייתה או לא הייתה בשורה. אפשר אולי להניח או לשאר כל מיני השעות, אבל אנחנו לא יודעים את זה. אני חושבת שההחלטה הזאת של נורית קשורה איכשהו בסיפורי הבשורה בטקסטים הקדושים. רות הכהן רומזת על זה כשהיא מדברת על שמואל, על מריה, אנחנו יודעים בוודאות. הילד שנולד, הילד שבוסר, הוא ילד שהולך אל הסדר של האב, לסדר הסימבולי, אל שם האב מאוד מהר. זאת אומרת, אף אחת מבין הנשים שהתבשרו לא ממלאת שום פונקציה אימהית במובן העשיר של המילה. היא לא עומדת, היא לא חונכת, היא לא מגדלת, היא לא מטפלת בילד. אימהות זה לא הדבר, ולכן אולי במידה מסוימת אישה בורחת מבשורה, זה כי הבשורה הטובה היא כבר תמיד גם בשורה רעה. הילד נולד והוא גם יילקח והיא יולדת אותו אל חייו ואל מותו. מה שנורית עושה פה היא עושה פוקוס על נשים, על ההוויה של הנשים שאותם היא מראיינת, מראה שוב את ילדותן, אחרי זה את נעורן, אחרי זה יש את הרגע היפהפה של ההיעסות לצבע, כן, ההיעסות לצבע קצת כמו פתיחה של, כאילו, הדלתות של המזבח והצבעוניות שמתפרצת, ואלה הם הנשים בהווה, ומה שקורה לנשים האלה בהווה זה שהן הרות במילים, הן הרות ברעיונות. במילים אחרות, תשובה אחת על מה הסרט, הסרט הוא על חיי הרוח שלהן, על חיי הרוח שלהן. אני עושה דיגרסיה קלה, ג'וליה קריסטבה, יש לה מסע, ג'וליה קריסטבה הפסיכואנליטיקאית, הפילוסופית, יש לה מסע יפהפייה שהיא כתבה ב-1976 על מריה, שנקראת סטאבת מאטר. סטאבת מאטר דולורוזה, אינדי האם או אינדי האם המיוסרת, אינדי האם הבוכייה. היא כתבה את זה שוב ב-76 אחרי שבנה נולד, דוד, והיא כמובן מדברת על האימהות שלה, על האימא, על על האימא שלה, הביולוגית, ועל האם הבתולה, על מריה עצמה. כל המסע מתרחשת בין שלוש הנשים האלה, ויש איזה רגע מסוים בתוך הטקסט של קריסטבה, שבו היא אומרת את המשפט הנפלא והמהדהד הבא,
קהילת נשים היא קהילת דולפינים. קהילת נשים היא קהילת דולפינים. אולי דולפיניות היה צריך לתרגם. דולפינים, זאת אומרת, היא מתייחסת לאיזה מימד בשפה של הנשים, שהיא רואה אותו, שהוא מימד קדם שפתי, קדם לשוני או על לשוני. הוא לא קשור במסירה של מילים בעלות משמעות סמנטית, מילים בעלות תוכן סמנטי, אלא מתפרץ כבכי, כצחוק, לפעמים אקולליות, תהודות, או ריתמוסים, מקצבים, והשפה הזאת, הקדם שפתית, נולדת בתוך אינטראקציה בין אם לילדה, כך על פי קריסטבה. אני אומרת את כל הדברים האלה משום שרות הכהן היא היחידה שמדברת על הבכי ועל הצחוק של האנשים, אפרופו הגר ושרה, אבל הקהילה שנורית מצלמת היא קהילה סימבולית. כל הנשים נטועות היטב בסדר הסימבולי והן כאמור נטועות בחיים הרוחניים. חביבה פדיה בטקסט שלה מעלה את הפיגורה שלה, הדימוי של המדבר. כן, המדבר שנורית מצלמת אותו כמה פעמים, הוא מדבר שבו היו בשורות, אבל המדבר לפי חביבה הוא גם מקום של עקרות, של צחיחות. זאת אומרת, הוא גם מקום דיכאוני, הוא מקום שעלולה להיות בו גם אין בשורה או אין הולדת. והמקום הזה השתוק, הדיכאוני, המקום הזה שבו הבשר לא נולד, לא נוצר, ושיש בו שברון רוח, הוא איזה קצה דיכאוני שתוק לאורך הספר הזה. אני אסור לך הסרט, אני לא יודעת אני רגיעה לדבר על ספרים. הוא שתוק לאורך הסרט הזה, ובעצם הסרט מתפרץ ממנו והלאה. כשהווקטורים או הצירים שעליהם כל הסרט הזה מתנהל הוא בין האימהות של הבשר לבין האימהות של הרוח. הדואליות הזאת או הדיכוטומיה הזאת עולה גם בסיפור של חביבה על משה, כן? היא אומרת הוא היה מפוצל בין שתי אימהות, האם של הבשר יוכבד והאם, בשר אגב, כמובן האטימולוגיה של בשורה, האם של הבשר יוכבד והאם של הרוח, האם המינקת שלו, לכן הוא גם, זה נמצא כל כך בתוכו, שהוא יכול לדבר לאלוהים על העם התינוקי והרגרסיבי כמו שהוא מדבר. אבל כמובן שהדיכוטומיה הזאת, ההתנגשות הזאת נוכחת בצורה העזה והמצמררת ביותר בסיפור של מרי גוטון. אני מודעת, זו פעם שלישית שאני רואה את הסרט. זה הבדל עצום לראות את הסרט, סרטים שנורית בכלל באקרן קטן של מחשב ולראות את זה באולם, שזה חוויה מדהימה ביופייה, באסתטיות שלה. אבל כשהיא סיפרה, כשעקבתי בפעם הראשונה אחרי הסיפור הזה של מרי גוטרון, הופתעתי שאישה שגדלה אצל אם מאמצת, תקרא לה אימא שלה אם רוחנית, זו מילה נורא מוזרה. אין מטרניטט ספיריטואל, האימהות הרוחנית, היא חזרה על זה, האם מן הרוח. זו מילה מוזרה, אנחנו משתמש בה כשנדבר על מורים, על דמות אינטלקטואלית שהשפיעה עלינו, אנחנו נאמר, פלונית הייתה אימא רוחנית שלי, אבל אנחנו לא נגיד את זה על אימא שגידלה אותנו, וזה זה ככה עורר את תשומת ליבי. וכן, כל מה שהיא מגלה על האימא הזאת, החיץ שהאימא רצה ליצור בין האם מן הבשר והאם מן הרוח, ואיזה סוג של איחוי שרק נותר לבת שלה לעשות בדיעבד בתוך החיים שלה. הרעיון עצמו אבל של האימהות של הרוח הוא רעיון מעניין, אני חושבת, כי אני חושבת שכדאי לחשוב דרך הפריזמה הזאת על סיטואציות אקטואליות של המפגש בין אם פונדקאית מצד אחד, בין האם מהבשר במו גופה, והאם מן הרוח או האם שמגדלת את הילד, ולחשוב שבעצם האופציה הזאת, הכל כך קונטמפורנית, כל כך אקטואלית, נתונה לנו כבר בתנ"ך. זאת אומרת, הספיריטואליזציה של האם, לחשוב על האם כאם רוחנית, זה קיים כבר אצל שרה ואצל רחל כשהן מבקשות מבעליהן להיבנות מן האמה. כן, שהן מבקשות להיבנות מן האמה, דהיינו הן רוצות בן שהוא לא במו גופן, אלא בן שנבנה, כן, בן של בנייה או בן של בינה. וזה מוליך אותי לתשובה נוספת על מה הסרט הזה. למרות שהטקסטים, כתבי הקודש, הם נקודת המוצא שלו, חלק מן הנשים מפקיעות למעשה את האירוע הזה של הבשורה מן המרחב הרליגיוזי. הן מדברות על בשורה, זאת אומרת, הסיטואציה היא שיש אישה, היא ישות שלא מספיקה לעצמה, היא צריכה איזה קול, דיבור מבחוץ, הדיבור, הלוגוס, והוא מוחדר לתוכה, היא רוצה, היא לא רוצה, היא עושה את זה במודע או לא במודע, האירוע הזה של הבשורה, אירוע של בשורה, דהיינו משהו שאי אפשר לחזות אותו, אי אפשר לצפות אותו, קורה, בשורה טובה כבשורה, אי אפשר לצפות אותה. זה אירוע, זה קורה,
לכן יש היסטוריה של בשורות, ולכן תמיד תהיה לנו בשורות. הבשורה תמיד עתידה לבוא, תמיד האירוע הזה באופן בלתי צפוי עתיד לבוא. אבל האירוע הזה, וזה בולט בעיקר בסיפור המדהים של שרה שטרן, הוא לא רק ברגע מסוים האירוע של הדיבור של הלוגוס שבא מהאל, הטרנסצנדנטי, מהאחר לגמרי, ברגע מסוים הוא הופך להיות אירוע בדיבור, של טרנספורמציה בדיבור, שכל אחד אחר יכול לעשות ביחסים בין ציבוקטיביים. כל אחד אחר יכול להימצא בפנים מול פנים עם האחר, למשל, כמו שקורה אצל שרה שטרן הפסיכיאטרי, הדיבור התרפויטי. כן? הדיבור התרפויטי הוא בדיוק הסיטואציה שבה המילה, כן, תמיד רוחנית, יכולה להשפיע ולחולל טרנספורמציה קונקרטית בגוף של המטופל או המטופלת. וזה אני חושבת רעיון מאוד יפה שעולה דרך הסרט הזה. האפשרות לחשוב על פרויד ועל הפסיכואנליזה, לא רק ברצף שפוקו דיבר עליו בין הווידוי, תא הווידוי והספה הפסיכואנליטית להמשיך עם הקונפסיון, אלא גם שהדיבור המחולל, הדיבור הזה שכמו שאומרת רות הכהן וכמו שאומרות אחרות, תמיד כרוך בהסכמה של המטופל, אני אומרת בקונקרטי בדוגמה הזאת, אבל בכלל, כן, האישה או האיש באופן רחב יותר, שהוא מתבשר או היא מתבשרת, צריכים להגיד כן, צריכים לאשר, והם צריכים להיות בעלי אמונה. לא תתרחש בשורה, לא תרפויטית ולא בשורה רליגיוזית, בלי האמונה. הנקודה האחרונה שלי היא מאוד קצרה, והיא גם תוליך אותי לאיזה שיחה קצרה עם נורית, וכמובן בהשתתפותכם, אם תהיינה לכם עוד שאלות, על מה הסרט הזה. הסרט הזה, כמו הסרטים של נורית בכלל, ואני מניחה שחלק לפחות מהקהל הזה כבר ביקר בסרטים של נורית ומכיר את העבודה הכבירה שהיא עשתה, הטרילוגיה על השפה. תמיד בסרט, בסרטים של נורית יש גם מומנט של מדיטציה על הסרט, על הקולנוע. ואפשר לומר שהסרט הזה הוא גם סרט על קולנוע. כן? הוא סרט על לידתו של דימוי, לידתו של צלם, לידתה של תמונה. כן? הנצרות נותנת את אותה לגיטימציה שהאל האינסופי יתגשם ויראה, כמו שמסבירה מרי ז'וזה ואנשים אחרים. הרגע הזה, המומנט הזה, שהרעיון האינסופי במיסטריה מתגשם בבשר, מתגשם בדימוי, מתגשם בתמונה, והתמונה הזאת עלה להיות פולחן, מושא לפולחן או מושא לזבידה. ואם אני צריכה לתת את הדעת על סרטים שנורית מפיקה, אני חושבת שהם סרטים שפוסחים על שתי הסעיפים, יש בהם משהו נוצרי, במרכאות אני אומרת שמאוד קשור בתמונה ובדימוי מצד אחד, ומשהו יהודי, שוב במרכאות כפולות, שהוא הממד האינטלקטואלי, המדיטטיבי של הכל. זה סוג של בלנס מאוד עדין בין כל לבין תמונה או בין קול לבין דימוי. זאת אומרת, אני חושבת שאפשר להגיד שנורית מנסה לחשוב בעשייה הקולנועית שלה את הסרט היהודי, שהוא במרכאות כפולות, במרחב הנוצרי, המוסלמי והפגני שבתוכו היא פועלת. אז נורית, אני רוצה לשאול אותך איזו שאלה להתחלה, ואם תרצו כמובן תוכלו לשאול את נורית דברים. שוב, אני עוקבת אחרי הסרטים שלך כבר משלהי שנות ה-80, מתי היה מקום עבודה? מתי עשית את מקום עבודה? 97. זאת אומרת, הרבה שנים, ועשית גם את ה... אף פעם לא ראיתי סרטים שבהם המצלמה שלך נוכחת בצורה כזאת בתוך הסרטים. את יכולה להגיד משהו על ההחלטה להנחיח ככה את התמונה ואת הפרוג'קטור ו... אחרי הדברים היפים שדיברת, איך... אני חושבת שבכולם יש איזה רפרנס לצילום עצמו. פה הוספתי את התאורה, זאת אומרת, היא קיימת, השם נמצא על האור, או על הרפלקטור, אז כאילו רפלקסיון בצרפתית זה גם, גם לחשוב וגם אור להשתקף, כן. וגם על הלבן, איכשהו הגיע הלבן הזה אל הסרט. אני חושבת שבאופן מיוחד זה מדהים דווקא מה שקרה עם הדלת אצל מרי הלבנה. מרי שהיא בעצם, אני מכירה אותה 25 שנה, ככה שאת הדלת הזאת ראיתי הרבה פעמים. פתאום ראיתי אותה בבוקר של הצילומים עוד פעם. והיא הייתה גם לבנה וגם הייתה ברפרנס אל התמונה של ונציאנו עם ה... איך אומרים? המנעול.
ופתאום היא הייתה דלת סימבולית, הדלת הזאת שתמיד, זאת אומרת, איך פתאום המראה, התמונה משתנה, ואתה נותן לה אינטרפרטציה אחרת, כן? ומתוך החלטה שיהיו לבנים בתמונה שהם סוג של אור, כן? זאת אומרת, אור, לבן, וככה כל זה קורה. אבל גם הסרט עצמו, בעצם, זאת אומרת, הבשורה, אפשר להגיד שהבשורה, בגלל זה נתתי שמות לה, לפרקים, שבעצם מדובר על קולנוע. מה יש? יש שלוש נשים, זן הגיבורות, הגר, שרה ומריה. יש את הלוקיישן שהוא המדבר. ואחר כך עם מה מדברים? על הקול, על התמונה ועל השיר. כן? ככה אני מנסה לעשות סרט עם האלמנטים האלה. זה בעצם מהבשורה יש סרט, יש מטה סרט על הסרט. אני לא יודעת אם עניתי בכלל על השאלה ש... אז פה מה שאת אומרת עוד שאלה אחת. ורק אני חושבת עוד פעם שהפעם, זאת הפעם הראשונה מתוך הסרטים שהתחילו ב... נניח במילה, circumcision, מילה. ככה שזה מילה ומילה, יש מילה למול ומילה למלל. אנשים תמיד ישבו, ופה בזאת הפעם הראשונה שהן הולכות, כן? זאת אומרת, רואים אותן הולכות, ואולי זה בא מהמשפט ותלך ותתה במדבר באר שבע, שחביבה שגרה בבאר שבע, אז יכול להיות שמהמשפט הזה פתאום הן כולנו הולכות. ואגב, את אמרת שחביבה היא היחידה שהשמה לא מעיד, לא מדבר, אבל המקום שממנו היא באה, באר שבע, היא אכן גרה בבאר שבע, וזה היה מאוד חשוב למצוא את שרה, שתדבר על שרה, ומריה על מריה, וברברה שתעשה רפרנס לברברים, כן. כן, אז ככה שבאמת כל הדברים האלה שם מסתובבים כל הזמן, ואני יכולה לתת עוד כמה דוגמאות. רצית משהו. עוד שאלה, באמת שני הלוקיישנס המובהקים בתוך הסרט זה מצד אחד המדבר, מצד שני את מצלמת נשים בתוך הבתים שלהם, אבל דווקא הראשונה, יונס... רולה, כן. כן, רולה, את מצלמת אותה בתיאטרון, בלי אנשים, אז... נכון. בטח לי לבין משהו. רולה אומרת סוג של טקסט, זאת אומרת, זה עבדנו עליו יחד, והיא הסכימה לעשות את זה עבורי, זאת אומרת, היא לא מישהי שמתעסקת בנושא הזה באופן מיוחד, אבל לעומת זאת היא קוראת וקראה את הטקסטים בכל השפות, זאת אומרת, אני לא מכירה הרבה... היא קראה בערבית ובצרפתית ובעברית, היא קוראת את הטקסטים והיא גם מכירה אותם היטב, למרות שההורים שלה הם כבר חילונים מיליטנטים בלבנונית. היא אומרת תערובת, אבל היא לא יהודיה. תארו לכם שהיום הג'וב שלה היא בארצות הברית, בזעיר, והיא מלמדת יידיש. בינתיים, אז שהכרתי אותה, היא גם למדה רוסית וגם ידעת את שפת הצוענים רומני. זאת אומרת, היא יכולה ללמוד כל שפה שהיא רוצה, ועברית היא התחילה ללמוד לבד, ויידיש היא התחילה ללמוד עם ניבורסקי מהסרט הקודם, מתחדויים, כן, ככה הגעתי אליה. אז מכיוון שכך חשבתי, אז יולה, אז אמרתי, טוב, בסדר, אז אנחנו... אז מכיוון שהיא אומרת סוג של טקסט, היא לא למדה אותו בעל פה, היא יודעת אותו, אבל היא כאילו עשתה את זה למעני מתנה, וכולם עוסקים מתנה, אני תמיד מקבלת את העשייה הזאת, אבל פה אז אמרתי, נתחיל עם כך בתיאטרון, וגם בכלל להגיד שהסרט כולו בעצם דומה לתיאטרון, יותר מה שלסרט דוקומנטרי, כי זה לא כמו שאנחנו עכשיו מתראיינות, את אומרת לי ואני עונה, זה טקסטים שעבדנו עליהם, שידעתי מראש, לכן הם בנויים ככה. אסור היה ללמוד בעל פה, אז ככה שזה גם צריך כאילו לבנות אותו בזמן עשייה, אבל זה ברור שזה ככה, זה לא כמו שמצלמים שעתיים ואחר כך בוחרים 5 דקות, הם היו אמורות לדבר בין 5 ל-7 דקות, ובין 5 ל-7 זה סרט של אניאס ורדה, איתה עשיתי 6-7 סרטים. וככה, בין 5 ל-6-7 סרטים, 6. זה בדיוק לא עשיתי, עשיתי 6 אחרים. בכל אופן, זה היה, וגם הדבר מאוד, זאת אומרת, זה מבנה כזה שהוא מבחינתי קצת יותר דומה לתיאטרון,
אבל כשאנשים אומרים את הטקסט של עצמם, ולא אסור ללמוד אותו בעל פה. ברגע שלומדים בעל פה, אז עושים עוד שוט ועוד שוט, ובכלל זה לא שוט אחד. זאת אומרת, זה לא צולם לחמש דקות, אלא אותו שוט נעשה הרבה פעמים, כדי להגיע לסוט האחד הזה, של החמש, שבע דקות. יש שאלות מהקהל? ננסה לה... מה? לא, אני אוהבת דווקא לגשת. אז... ואת תשמרי על ה... על הקול שפה. תודה. רציתי לשאול, אני שמתי לב על שני דברים בסרט, ובוודאי שמה אני אראה אותו שוב, יכול להתכן ולהתחבר. על הבשורה, לא רק כאירוע, אלא כתוכן, כידע של משהו שעומד לקרות. והבשורה זה, מי הוא? על תינוק שיהיה בן אלוהים. ופה בסרט ראיתי לפחות שתי דמויות, שתי נשים, שדיברו על הבשורה האישית שלהן. הבשורה שהן קיבלו אחת משם חובלינתה, שמי איב מי לא, מה היא עושה, מה היא עושה, והשנייה זה על הבשורה, שאימא שלה היא בעצם אימא האמיתית שלה. האם אצל אחרות גם יש בשורה שהן גילו במהלך הזמן של סרט? לגבי מרבי, את אומרת, היא האימא האמיתית, אני חושבת שהייתה גם קוראה לנו אימא האמיתית. כן, שהיא נהיית שזאת האימא, שזאת האימא. אגב, אני לא יודעת, אני לא יודעת אם קיבלו בשורות מבחן, את חושבת שאת יודעת? נכון. כן, השאלה נשאר לי כאן את זה, אבל גם שרה, נכון? כששרה אומרת לבחורה רק על אימא שלך נשאה אותך, זה מה שמאפשר לבחורה לשמור על הילד הרבי. זאת הבשורה. לגבי מרי, אני חושבת שיש פה מה שאת אמרת לבשר והרוח, שהיא לא של הרוח, האימא טענה את זה. האימא שרצתה להיות נזירה, לא, רצתה להיות נזירה, היא חובה, זה לא, תמיד אומרים, היא משקרת, היא לא משקרת. אני חושבת שהאימא בפירוש סיפרה לעצמה שהיא האימא, שבעצם הילדה נולדה ברגע שהיא הצילה את חייה, בשבילה. הילדה שנולדה מבשרה, אותה היא עליה סנה איקס, שבצרפתית אומרים גם... נסנס הוא איקס, זאת אומרת שמישהו שנותן את הילד, הוא שם איקס על הילד או על הילדה, והאימא הזאת באמת עשתה את זה, לא, אין שם, האיקס במקום שם. כן, הוא שם איקס. ובשביל האימא, אני חושבת שהילדה נולדה ברגע שהצילה, הילדה הלכה למות, הצילה את חייה, הייתה רנסנס, הייתה לידה מחדש של ילדה, וזאת הילדה שלה, אותה היא מאמצת. והיא חושבת שהאימוץ זאת האימא שברוח. זאת אומרת, לאמץ זה לא מהבשר, והיא מעדיפה להיות האימא שברוח. אז הבשורה שאחר כך מרי מקבלת, אני יכולה להגיד שמרי, אני הכרתי את מרי כשאימא שלו עוד חיה, ומרי כבר התשיערה באיזושהי דרך שהיא הבת שבבשר, והאימא עד מותה לא... לא ויתרה על התפקיד של האם של ברוח. ג'אד, אפשר לתת? לא, אין צורך, יש לי קול. יש לו קול. קודם הזכרת את, או נורית, אישה בורחת מבשורה. מה שאתם עושות כאן, והסרט עושה, זה אישה בורחת מבשר. יש גשר. אין לי מה להוסיף על מה שאמרתי, שהפוקוס של הסרט הוא באמת
אישה בורחת, אני לא חושבת ש... אני בגדול חושבת שיש הבדל, לא? בין, זאת אומרת, הבשר והרוח הם מאותו מקום, אבל... אני ניסיתי שלצלם את הנשים שהן תהיינה הכי... הן קרנה, זאת אומרת, בבשר, שהן תהיינה בתמונה הכי קיימות, ולכן גם מדברות על עצמן, ואני לא חושבת שהן נשים רק שברוח, אני חושבת שהן נשים ש... שזה שניהם, ואני לא רואה הבדל. גם אני חושבת שמה שחשוב זה העניין של האמוציה, זאת אומרת, יש את המחשבה, ואני חושבת שיש הרבה אמוציה בזר, והאמוציה היא חלק מהמחשבה, והגוף יחד, אני לא יודעת, זה לא כל כך מפתנה. שם רחוק. אני אשמח אם יהיה מיקרופון, ככה גם נוכל להקליט. קודם כל, תודה שוב על סרט שהוא מופלא, שאמרתי צריך לראות אותו שוב ולחשוב עליו שוב. אבל אני רוצה להתייחס לדברים שלך, מיכל, ואמרו לי לחשוב, וזו רק מחשבה על כך שאמרת שהסרט הוא בעצם לא על אימהות. פשוט עברה לי מחשבה שהסרט הזה הוא גם על אימהות, אבל על היבט אחד לפחות של אימהות, שגם מתגלם במילה בשורה, זה סוג של אמביוולנטיות באימהות, שיש בה נתינה, והילקחות, או סוג של היעדר באימהות, מובנה. בשורה של נתינה ובשורה של לקיחה או הילקחות. ואותה עמדה אימהית שהורה ונפרדת, ומה שהיא הורה בסופו של דבר מופקע ממנה, כן? ואולי כזה סוג של משהו מהותי, אולי בלתי נסבל, לא יודע איך, בהוויה הזאת של להיות אם. אז לפחות היבט אחד של אימהות, ואני חושב, אני חוויתי אותו לפחות בסרט הזה. תודה רבה. משהו להגיד, מיכל, בבקשה. אני מבינה שאומר שהמימד של ההפרדה והפרידה הוא כמובן לגמרי הכרחי. אני חושבת שבכל זאת בסיפורי הבשורה יש משהו מאוד ברוטלי בלקיחה הזאת. זאת אומרת, אין יודעת מראש שהיא תביא את הבן למזער, או שהיא תיתן אותו, תשלח אותו לשם האב. אז כל מה שאנחנו מכנים והנוהג אימהות שקשורה בפרקטיקות מסוימות, בפונקציות מסוימות, שמכונות פונקציות אימהיות, לא מתרחשות בסיפורי הבשורה האלה, ועל זה רציתי להגיד. אפרופו מריה למשל, שזה מוזר שהיא אם האימהות, ושג'וליה קריסטבה מביאה אותה ברגע מסוים כדי להיענות למצוקה בשיח האימהי בשנות ה-70, בגל השני של הפמיניזם הצרפתי, היא עושה את זה, אבל היא בוחרת בדמות של אם שהיא בעצם, היא מעולם לא עשתה פרקטיקה של האימהות שלה. אז במובן הזה אני חושבת שיש פה איזו כפילות בתוך סיפורי הבשורה. אני מתבשרות, אבל כשדיברתי על אישה בורחת מבשורה, אמרתי שזה בשורה נורא קשה לקבל ילד וגם שהוא ילקח כמעט בעת בעונה אחת. תודה רבה על הסרט הנפלא באמת, אבל יש שתי שאלות. יש ממד דתי אולי בסרט הזה, והייתי נורא שמחה לשמוע מהו, ויש גם ממד פמיניסטי בסרט הזה, ומשום מה לא הזכרנו את זה בכל המילים שנאמרו אחר הסרט, וגם הייתי שמחה לשמוע כמה מילים על זה. את יכולה לעזור לי, מיכל? הבעיה בנורית ובני ששתינו מאוד חזקיות, ואנחנו יותר קהילה סמיוטית מאשר קהילה סימבולית. אנחנו בעצם רק רוצות לבכות ולצחוק כל הזמן. אני חושבת שאפשר לדבר פמיניזם ולעשות פמיניזם בלי לכנות אותו בשם. זאת אומרת, המימד של המושג, וגם המימד הדתי, זאת אומרת, זה ברור לגמרי שהסרט הוא סרט שיוצא מכתבי הקודש, אבל גם מופקע ממנו. הוא גם ככה בנוי, זאת אומרת, הוא מתחיל. זה כמו סרט לשון קודש שפת חול, הוא מתחיל בירושלים, קודש ומגיע לחול של תל אביב. הרכבת מגיעה לתל אביב, וגם פה
הן להיות מי שמדברות יותר ויותר חילוניות. זאת אומרת, הדיסקורס הוא מתחיל כאילו דתי, למרות שלי, אני לא בדיוק יודעת מה זה דתי, אז זאת אומרת, אני לא כל כך... באמת, אני לא יודעת בדיוק להגדיר דתי, אבל לי מה שהיה חשוב זה היו הטקסטים, שהם טקסטים דתיים, אבל שהם טקסטים, ואיך הם מדברים בינם לבני הצד. פמיניסטי, אני חושבת שאולי, אולי בתוצאה של זה, אבל אני כשבחרתי שתהיינה של אנשים, באופן ברור, זה היה ברור לי שאני רוצה לשמוע קולות של אנשים, מבחינת הקול, זה כמו ש... קומפוזיטור כותב קומפוזיציה על שבע קולות של נשים. לא היה לי, לא הייתה לי אמירה כשצריכה כאילו מה שקוראים, כי אז ככה אני לא יודעת בדיוק איך להגדיר דתיות ולא בדיוק איך להגדיר פמיניסטיות, אבל זה היה דבר שהיה לי ברור ש... שהקול, זאת אומרת המקום, הוויברציות של הקול תהיינו סביב בקול הנשי. זה מה שהיה חשוב, וזה היה אבידנט, זה לא יכול להיות אחרת מבחינתי. חבל לי על איזה גבר אחד או שניים שהייתי רוצה להכניס לסרט, אבל היה מסוים, אני מתכוונת, אבל היה לו שפם ולא הצלחתי, חשבתי האם ככה להתחיל להתחפש, אבל לא הסכים להוריד את השפם. פה, לידי אתה נכון? מי אתה פה ש... תודה על סרט שאהבתי, ובגלל שאת האימא של הסרט, אז אני מאוד סקרנית לשמוע שוב פעם מחדש, אם אפשר היה אפילו להראות את זה, את הסוף שנאמר, שנאמר בקול שלך. ובדיבור שלך, שהוא היה מאוד פתאום מרגיע באיזושהי צורה. ואם את יכולה לחזור על זה? על הטקסט. שאני אגיד איזה טקסט? לא במקרה הוא בצרפתית. איכשהו הטקסט הזה, כשניסיתי אותו בעברית, הוא לא עבר, ונראה לי שהרבה יותר יפה כשהוא כתוב בי. שהוא לא נאמר בעברית. זאת אומרת, יש איזה יחס כזה שאמרתי אותו בצרפתית, כדי שהוא יהיה כתוב בעברית, ככה שאני לא יכולה להגיד אותו בעברית. אימא של הסרט, זה מצוין, אף פעם לא אמרתי שאני אימא של מישהו, אבל האמת היא שזה בדיוק ככה, והמילה פיס, ושוב פעם, זה צרפתית, אני מתנצלת, אבל אני עושה, גם בעברית יש לי את אותם, רק בעברית יש את הבשר והבשורה שהם באותו שורש. אני לא יודעת אם אטימולוגית, אבל בפירוש יש את זה שם, אבל פיס בצרפתית זה בנים. אם נוסיף לזה את האות אם, זה יהיה פילם, זאת אומרת סרטים. אז עכשיו, חסר לפיס, אני מוסיפה את האם, את האם, אומרים בצרפתית לאות אם, אז אני מוסיפה לפיס את האם, ויש פילמס וזה, אלה הבנים שלי, הסרטים. אז כן, אני רואה איזה אנשים ש... איך זה קיצור פרנסה? אפשר לשאול שאלה בצרפתית, זה קצת קשה. כן? תודה רבה. Je voulais vous poser une question sur la forme du vide qui est très... Ah, Léa Théâtre, ok, c'est là. Ratiti, ok. Parce qu'on est sur le... Ok. Et vous avez fait le choix d'un langage cinématographique presque minimal, très austère. לא רק מינימלי, אוסטר. Mais en même temps, il y a une promesse dans le langage, dans la forme,
qui va vers une sensation plus chaude et une promesse presque d'un monde meilleur dans la forme. Par exemple, et pourquoi cette promesse ne s'accomplit pas? Par exemple, vous passez du noir et blanc à la couleur. Et il y a aussi une présence très forte de la nature. Je termine là-dessus. Pourquoi est-ce qu'il n'y a pas véritablement un accomplissement du désir? Voilà, excusez-moi, merci beaucoup. והדזיר הוא נשאר דזיר, זה משה ידע כל כך יפה, כשעמד מול הארץ והוא לא יכול היה להיכנס לתוך הארץ. זה המעשה החמור שאתה מעיד עליו, אבל אני חושבת שכן, בסדר, אולי עניתי. כן, אני גם חושבת, ותודה ש... תודה רבה.